זה הכי ברוק שילץ. אחרי זה מוש. נטע, קיבלנו המון המון תגובות על הגבות שלך בקמפיין האחרון שלנו של סקרה. מה זה הגבות האלה? בואי תספרי לנו איך את עושה את זה, מה את עושה. טוב, האמת שזה לא כזה מורכב. כל העניין עם הגבות שלי זה שהן לא באמת נראות ככה. אוקיי. אני לוקחת מברשת ומברישה אותן כלפי מעלה. הן דלילות וגדולות, זאת אומרת, השערה עצמה היא יחסית עבה, אבל אין לי כל כך הרבה גבות. אז אני אוהבת באמצעות המברשת ככה לסדר אותה בצורה כזאת שהיא מעבה את הגבות. עכשיו אני רוצה להראות לך מוצר חדש שיש לנו לגבות. אוקיי. לדעתי זה קצת שונה ממה שאת עושה. זה טיפה ימלא אותם, יעבה אותם. אבל אני רוצה להראות לך את זה. אני בעצם שמה לך ג'ל לגבות, שהוא טיפה גוון. אני לא רוצה לשנות לך יותר מדי את הצורה, אבל אני רוצה טיפה להבות אותם. Okay. זה לכל אחד, למי שרוצה לעשות עבה, ולמי שרוצה להשאיר אותם עדיין עדינות. אפשר ממש ממש בעדינות עם מברשת. וזה יוצא טוב. האמת היא שזה טרנד שחזר אלינו מהעבר. פעם היו עושים את זה ממש מוגזם, את הגבות, אבל עדיין היו משאירים אותם אבריריות כאלה. אצלך הגבות הן מאוד מאוד יפות, מוברשות כלפי מעלה. הג'ל הזה נותן להם משהו יותר בשרני. קודם כל, זה מהמם שזה נראה כל כך טבעי וזה מג'ל. לא חשבתי שזה יראה ככה. זה לא איזה צבע כזה שאת פתאום שחור בגבות. כן. זה עיבוי של הגבה. לא, זה גם בקטנה, זה ממש עדין. אני מסתכלת על שתי הגבות, אין הבדל כזה מהותי. זה ממש... הצבע קצת יותר חזק. אני חושבת שזה, הגבות שאת עושה, זה משהו שאת רגילה אליו יותר. נכון. צריך טיפה להתרגל לג'ל הגבות. נכון. זה ההבדל. טוב, אז נראה לי שג'ל זה לא רק לשיער, זה גם לגבות. את לא חושבת? אני מסכימה איתך לגמרי. זה גברי לי כזה מדי. גברי, זה הכי יפה. גברי זה הנשי החדש.